15 שנה מחכים 60 תושבים ברחוב ישעיהו בקריית אונו שהבניינים האלה יהרסו ויבנו בניינים חדשים במקומם. היום 13 שנה אחר כך, סוף סוף השופלים בעבודה. הפרויקט הזה התחיל לפני למעלה מ-10 שנים. מדובר על הריסה של 5 מבנים ישנים ששניים מהם ירסו היום, או היום ובימים הקרובים, ועוד 3 יהרסו בשלבים יותר מאוחרים. בסופו של דבר ייבנו פה 78 דירות בשלב הזה ועוד בשלב הבא. בסך הכל כ-220 יחידות דיור. באיזה בעיות למשל נתקלתם מתחילת הדרך ועד היום? מכל הסוגים והמינים. קשיים בהחתמה של דיירים סרבנים, כולל תביעות שהיינו צריכים להגיש, קשיים בתכנון, אדמת מינהל שהמינהל ביקש עליה כסף והיה קשה, היינו צריכים לקח הרבה זמן עד ששכנענו אותו לקבל קרקע חלופית במקום הקרקע הזאת. מכל הסוגים והמינים. פרויקטים מאוד מאוד מורכבים. זה בעיה, יש פה הרבה דירות של יורשים, וכל אחד מושך לצד אחר, וכל אחד יש לו דרישות אחרות. עברנו המון ועדות, המון התנגדויות של הדיירים מסביב בבתים הפרטיים, שכל פעם שכבר אישרו לנו, אז הגישו התנגדות עוד הפעם אחד הדיירים מסביב, ועוד הפעם ועדה, ועוד הפעם דיונים, ועוד הפעם משפטים, ובסוף הגענו. היו פה תושבים שהיו בעד, היו תושבים שהיו נגד, היו תושבים שהלכו לבתי משפט, היו הרבה מאמורות, חלק מהדברים לא בדיוק דברים הוגנים ופרים לטובת האוכלוסייה האחרת, כי כל אחד רצה לקבל את הנתח הגדול ביותר, אבל בפרויקט הזה צריך להיות שוויוניות ולשמור על שוויוניות. והיזמים צודקים מבחינה זאת, שאי אפשר לתת לאחד יותר ולאחד פחות, אחרת הפרויקט לא יצא. אני אוכל לומר לכם לא בסוד, שגם אני גרתי בשכונה הזאת, 2.5 בסחירות פה אמנם, שהבן שלי הבכור גדל, ושכונה הייתה לתפארת ונקייה, ובמשך השנים, התבגרו, חלקם שרדו וחלקם לצערי לא שרדו, אבל אני שמח שהצאצאים שלהם יוכלו שיהיה להם פה דירות עולמות, ראויות, חברתיות, וזה פרויקט אכן חברתי. מה יקבלו באמת בבניינים החדשים, הדיירים? הדיירים עם הבתים המקוריים שהם 48 מטר יקבלו 117 מטר מרובע, והדיירים עם התוספות יקבלו משהו כמו בין 155 ל-165 דופלקסים. הדיירים פה בבניין לידינו כבר פונו לפני למעלה משנה, נכון? מה קרה בעצם בזמן הזה? בזמן הזה הם גרים בסחירות על חשבון חברת משל, זה חלק מההוצאות של הפרויקט, אבל אנחנו נוסעים בהם בשמחה, אין לנו ברירה. תלכו עוד פעם לפינוי-בינוי פרויקטים אחרים? בוודאי, אנחנו מאוד מאוד מאמינים בתחום של התחדשות עירונית בכלל ופינוי-בינוי בפרט. אין עתיד אחר למרכזי הערים הישנים במדינת ישראל. החדשות שתוקפות אותנו כל יום עם רעידות אדמה, האיומים הביטחוניים, מחייבים בנייה לא מודרנית וחזקה, ופינוי-בינוי זה הדרך היחידה לעשות את זה. איך אתה מרגיש לראות את השופל בשיא עבודתו? גדלנו פה, חונכנו פה, אז יש איזו צביטה בלב עם כל הצער של בעניין, אבל מצד שני זה שמח, שנתחדש, הילדים שלנו יגורו בבתים ראויים יותר.